אפשר להתחיל. כן, אנחנו מתחילים. היום זוהי הפגישה 140 של Learn Yiddish and Yiddish Literature אונליין בזום, פגישות שאנחנו מקיימים מאז מאי 2020 באופן רצוף, פעמיים בשבוע, בימי שני וחמישי, ואני רוצה להודיע הודעה. קיבלתי מבלה הודעה, ובלה שלחה את זה לכל חברי הקבוצה, על פטירתה של יהודית שלו, שהשתתפה איתנו במשך תקופה ארוכה, עם מחלה די קשה, ואנחנו מנסחים איזוהי השתתפות בצער ונשלח את זה למשפחה. אני ובלה עובדים על זה, וכאשר יהיה לנו נוסח סופי, נודיע לכולכם. השאלה שלי היא, האם כולם מסכימים שההודעה הזאת של השתתפות בצער תהיה בשם כולכם, אם אתם מרשים שניתן כולם? בהחלט. אוקיי, של חברי הקבוצה. אנחנו גם נשלח לכם בסוף את הנוסח הסופי לפני שנשלח את זה למשפחה, ואם מישהו ירצה להוסיף, אני אפילו אומר כבר עכשיו, אם מישהו ירצה להוסיף, אז שישלח לי ולבלה, ואנחנו נשלב את זה בהודעה. אגב, בדיוק לפני חודש, ממש ב6 בדצמבר, הייתה פגישה עם מוניק דהן, ויהודית השתתפה בפגישה הזאת. כן, אז אולי גם זה כדי להדגיש שיהודית עד הרגע האחרון כמעט, כן, ליוותה אותנו ברגע שהיא הייתה יכולה. אני כבר לא זוכר מתי יהודית הופיעה לראשונה, אבל אני חושב שדי מההתחלה. ולא רק זה, אלא שבאוגוסט 1, כן, שאנחנו הרשנו לכל אחד מהחברים להביא טקסטים שהוא רוצה לדבר עליהם, גם, סליחה, אפשר לדבר? גם... דניאל, אתה יכול... דניאל, close the... because we are hearing you. באוגוסט 2021, כאשר נתנו במין חופש לחברי הקבוצה להביא טקסטים ולדבר עליהם לפי בחירתם, יהודית שלו הביאה שירים, נדמה לי שזה של קרובת משפחה שלה ביידיש, ודיברנו, הקדשנו לזה לפחות שיעור אחד ואולי אפילו יותר. בהשתתפות בצער שנשלח למשפחה, אנחנו נודיע להם שאם הם מעוניינים, ניתן להם את הלינק ליוטיוב, איפה שהקלטנו את הפגישות שלנו, ונגיד להם שברגע שמתחיל יוטיוב, הם יכולים לראות את התמונות של כל אחד מאיתנו. ברגע שיראו את התמונה של יהודית, זה סימן שבאותו יוטיוב היא משתתפת, ואם יהיו מעוניינים, הם יכולים להיכנס. זה לא פשוט ב-140 פגישות ללכת לחפש איפה יהודית הייתה ואיפה לא הייתה. אבל מכיוון שיש התמונה של כולנו בהתחלת כל פגישה, זה יוכל להקל על המשפחה למצוא את יהודית ואת ההשתתפות שלה. אני בטוח שבהשתתפות בצער שנשלח סופית יבוא לידי ביטוי שכולנו מאוד מצטערים, כי היא הייתה חברה בקבוצה, גם פעילה, גם מאוד סימפטית, וגם ידעה יידיש והשתלמה
ובלה סיפרה לי היום שיהודית שלו השתתפה בכמה וכמה קבוצות כאלה של לימוד ושל תרגום מיידיש וליידיש, ועל אף מחלתה הארוכה היא הייתה מאוד פעילה עד יומה האחרון. נשלח לכם את הנוסח הסופי לפני שנשלח למשפחה. אוקיי. האם מישהו רוצה להגיד משהו לגבי יהודית? בבקשה, ולא נעבור הלאה. אני רוצה לשאול, מה היה מקצועה של יהודית? היא הייתה מורה למדעים בחטיבת ביניים. תודה. למדתי משהו, כן? כן. אנחנו בדרך כלל בפגישות שלנו לא נכנסים כל כך לחיים הפרטיים של כולכם, ולכן לא כל כך ידענו. אז תודה בלה על הידיעה הזאת. האם את יודעת יותר מזה? מורה למדעים, איזה מדעים? בדרך כלל בחטיבות ביניים זה מורה למדעים, הוא מלמד ביולוגיה, כימיה, הרבה פעמים גם פיזיקה. אז אני לא יודעת בדיוק מה, אבל זה יצא, פעם יצא לנו בעצם כמה פעמים לדבר בטלפון, ופתאום זה עלה, וגם אני הייתי מורה לביולוגיה, אז היה מין כזה, וואי, שתינו באות מאותו מקום. אוקיי, מעניין מאוד. אתם יודעים מה, לפני שכולנו נעבור לעולם טוב יותר, אולי נקדיש פעם פגישה ונספר מה כל אחד עשה בחיים, כן? הרי אנחנו לא נצחים. כן, זה ג'ודית, בשבילי זה חיה כמו מפולין, כי משפחה שלך זה חיה מיעוט, אני מוורשה, אבל זה קרוב. המשפחה שלה הייתה מלודז'. זהו, אני לא התעניינתי בפרטים האישיים. אני לומד כמה דברים חדשים על יהודית בשיחה הזאת בינינו. עוד מישהו רוצה לשאול או להגיד? טוב, אז אנחנו מתחילים באופן סדיר ולא עם מאורעות יוצאים מהכלל כמו האחרון שדיברנו עכשיו, את הפגישה האינטראקטיבית 140. ואני הבטחתי, כמו שאני מבטיח תמיד, מיד לגשת להמשיך לקרוא את העדות של גראדה, סופי איש בברית המועצות, אבל מה לעשות? קוראים דברים טובים בלתי צפויים, ואני רק רוצה להזכיר אותם לידיעתכם. קודם כל, בלה כתבה לי, אני לא יודע אם כתבה גם לכם, היא לא הייתה חייבת, שהיא צילמה עוד שני דברים שעליהם דיברנו שקשורים לגראדה. בלה צילמה את אז זהו, בלה עוד לא צילמה, כי הייתי קצת חולה בימים האחרונים, לא הלכתי לספרייה. הבנתי מהאימייל שלך, אמרת ששולחים לך... שאני מתכוונת, כן. אז אני מיהרתי להסיק מסקנות. אבל לא, הזמנתי אותם בספרייה, וכשאני אגיע הם מוכנים, מחכים לי שם. בדיוק. אז הספרים שבלה הזמינה כדי לצלם חומר על גראדה שאנחנו צריכים, דבר אחד זה אותה הקדמה לרומן שלו דיאגונה, כן, שעליה, על ההקדמה הזאת של כמה שורות דיברנו, אבל לא היה לנו הטקסט הממשי, אז כשבלה תצלם את השורות האלה, איזה 15 שורות, משהו כזה, אנחנו נרענן את זיכרונכם ואת זיכרוני, כן, על מה גראדה מדבר, שזה קשור לטיעון המרכזי שלי, כן, שגראדה חושב שבספרות יידיש, גם הקלאסיקונים וגם במשך המאה ה-20, לא ידעו ולא עסקו בתיאור תלמידי חכמים, רבנים ולימוד בישיבה, כן? וזה הוא אומר בצורה מאוד מדויקת במבוא לדיאגונה. כי ברומן דיאגונה הוא מתאר בצורה ספרותית היסטורית שני רבנים שהתווכחו האם צריך להתיר את העגונה מרל להתחתן או לא,
כי היא הייתה הגונה, ויש שם עיונים ודיונים על הצד ההלכתי של הדבר. זה דבר אחד שבלה תצלם כאשר תהיה בריאה כמו שור ותגיע לשם. הדבר השני, שזה חשוב יותר להמשך עבודתנו, אמרתי לכם בפעם שעברה, שדיברנו על גראדה לא מעט, אבל לא הבאנו עדיין שום דוגמה של הפרוזה שלו. ובלה הזמינה את הסיפור שעליו דיברתי בפעם שעברה, זיידס ואיניקלך, כן? ואני מתכנן שנקרא את הסיפור הזה ביידיש, ויהיה לנו דוגמה חיה של האומנות הספרותית, והתיאור שיש לו גם ערך היסטורי, של אותה תקופה בפולין בשתי מלחמות העולם, בשנות ה-30 וסוף שנות ה-20 של המאה שעברה, שבפעם שעברה כשנפגשנו ניתחתי באופן כללי את הסיפור כמסמך ספרותי היסטורי חשוב ביותר. אבל בינתיים, בין הפגישה שלנו הקודמת להיום, אני חשבתי שהדיון שלנו על גראדה, ואנחנו לא יכולים לעשות קורס שלם על אף סופר, כי אנחנו מנסים לתת תמונה פנורמית של ספרות יידיש, ואם היינו מתרכזים בסופר אחד מעשרות הסופרים שאני מכיר, ושאותם חקרתי, אז היינו הופכים את זה לסמינר ולא לפגישה רחבה. אבל בכל זאת, דוב סדן, שאותו הזכרתי, פרופסור דוב סדן, שאותו הזכרתי בפעם שעברה, כאשר דיברנו על דוב נוי ועל חקר הפולקלור במדינת ישראל, כאשר חיים גראדה נפטר בקיץ 1982, דוב סדן כתב עליו מאמר בדי גולדנה קייט של סוצקבר. מאמר שמסכם את כל מה שאפשר להגיד באופן תמציתי על חיים גראדה כסופר. אתם צריכים להבין שדוב סדן היה כותב על ספרות יידיש ככה. אני אומר לכם איך. ברגע שהוא היה מתלבש על סופר ביידיש, והוא כתב על עשרות מהם, הוא היה אוסף את כל הספרים שאותו אדם כתב בבית שלו. היה עובר עליהם, והיה כותב מאמר שסיכם את כל מה שהוא ידע וקרא מאותו סופר. ככה עשרות רבות של מאמרים שלו על סופרי יידיש, ב-16 הספרים שלו ביידיש, שהוא פרסם בדפוס. על חיים גראדה, המאמר הזה בקיץ 1982, בדי גולדנה קייט, זה המאמר הכי טוב שאני מכיר, שמנסה לתת בקליפת אגוז, ומתוך ידיעה רבה של יצירתו, תמונה מסכמת על חשיבותו של גראדה כסופר ביידיש. אני לא זוכר אם במאמר שלי, איפה שאמרתי שלדעתי גראדה הוא המועמד להיות הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, אני לא זוכר אם ציטטתי את דוב סדן או לא. אני מניח שכן, אבל אני כרגע לא זוכר. אבל אני אבקש מבלה גם לצלם בדי גולדנה קייט. די גולדנה קייט יצא 2-3 גיליונות לשנה. די גולדנה קייט בקיץ 1982, אחרי
גרדה נפטר, מאמר של דוב סדן, אני לא זוכר את שם המאמר, אבל זה יהיה ברור כשתסתכלי, מאמר של דוב סדן על חיים גרדה. תוכלי לנסות? בלה? בלה, את שומעת? נתנאל? כן, אני שומעת, אני הייתי על מיוט, כי הזזתי את הכיסא ולא רציתי לעשות לכם רעש. אוקיי, אז תוכלי לנסות? כן, כן, כן. בסדר, ואז אנחנו נכניס את זה לטקסטים שאנחנו קוראים. עכשיו יש לי עוד הודעה לידיעתכם ולהפתעתי הטובה, אותו שלמה לרמן, חברי זה 50 שנה, שאמרתי לכם שהוא עובד על מילון אטימולוגי ביידיש. טלפן אליי אתמול ואמר לי שהוא גמר. ואז המילון הזה יש לו 700 מפות, איפה שכל מילה ביידיש, ומאיזה שפות, לאיזה שפות היא קשורה באירופה, מופיעים במפות האלה עם כמה מילות הסבר של שלמה לרמן. הוא סיפר לי את זה אתמול שהוא גמר, כי הוא ביקש ממני שאמליץ לרשות ליידיש על לא, סליחה, לא, הוא לא ביקש, הוא ביקש המלצה על דבר אחר, אבל הוא מתכונן עכשיו לנסות לחפש דרך לפרסם את המילון האטימולוגי הזה, שבעיקרו זה 700 מפות עם הסברים של כל מילה ביידיש שנכנסים למילון הזה, לאיזה שפות בפולנית ובגרמנית וברוסית, ואפילו תרגום לאספרנטו, מפני ששלמה לרמן הוא אספרנטיסט פעיל, כן? עכשיו, אני כבר לא זוכר מה אמרתי לכם בפעם שעברה, אבל זוהי תרומה אדירה לחקר לשון יידיש, ואנחנו הרי בפגישות האינטראקטיביות שלנו לומדים יידיש וספרות יידיש. עכשיו, למה זה תרומה אדירה? מכיוון שכנראה אמרנו את זה בקיצור בפעם שעברה, כן, שיידיש לא נולדה מן הים, כן, אלא יידיש קשורה לאותם מקומות איפה שיהודים חיו במשך 1000 שנה. ויידיש קשורה לתולדות השפה, השורשים האינדו-אירופאיים מלפני 5,000 שנה, ששפות אירופאיות רבות בנויות עליהם, ויידיש בהיותה קשורה לפולנית ולרוסית ולגרמנית ולאוקראינית וכולי, נמצאת בשרשרת הזאת שמובילה עד לשורשים האינדו-אירופאיים. ושלמה לרמן אמר לי כמה פעמים, אני לא לינגוויסט, אבל אני יודע שהוא יודע שפות רבות, הוא נולד ב-1942 ברוסיה, ויש לו בבית 10 מילונים בכל מיני שפות, ושנים על גבי שנים. הוא חוקר כהובי את לשון יידיש ועוד לשונות, והקשר של יידיש עם שפות אירופאיות. כן? לכן אמרתי לו, זה שאתה לא לינגוויסט, זה לא מרשים אותי לרעה. מכיוון שבעולם האקדמי ולא בעולם האקדמי, אין כיום אף מילון אטימולוגי בפירוט שאתה
עשית. ודאי לא עם מפות. ולדעתי, זוהי תרומה שתוכל לעזור גם לנו, בעבודה שלנו בפגישות האינטראקטיביות. אתמול הוא שלח לי, כן? הוא שלח לי את המילון באינטרנט, בשיטת ג'מבו. מכירים את זה? מה זה שיטת ג'מבו? מה? לא, מה זה? נתנאל, אתה יודע מה זה? זה דרך לשלוח במייל, נכון? אני חושב. כן, אבל מה המיוחד בשיטה כזאת? שאפשר לשלוח קבצים. רגע, אל תדברו בבת אחת, בזום זה לא הולך. עכשיו נתנאל, כי אני מדבר איתו, כן. אפשר לשלוח קבצים מאוד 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 גדולים דרך המייל, מה שבדרך כלל אי אפשר לעשות. אבל אני לא בטוח. כן, זה בדיוק העניין. שלמה, מה אתה אומר? לא יודע. אוקיי, אבל מישהו רצה לדבר. יאיר. יאיר? כן, זה בדיוק מה שאמר נתנאל. יפה. אז הוא שלח לי את 700 המפות האלה עם הטקסטים. אני אבקש, זה אני מספר לכם עכשיו, אני אבקש ממנו, אני לא יודע אם הוא ייתן לי רשות, אבקש ממנו רשות, אם אתם מסכימים, לשלוח לכם, אני צריך ללמוד איך עושים את זה בג'מבו. יאיר, אתה יודע? לא. אוקיי, אני אלמד איך עושים את זה, אני אבקש ממנו רשות לשלוח לכם, רק לעיון הפרטי של כל אחד מכם, ולצרכים הספציפיים של העבודה שלנו בפגישות האינטראקטיביות. למה זה יכול לעזור? מכיוון שכל מילה ביידיש, כן? שכלולה בתוך אותו מילון, המילון של שלמה לרמן, הוא מצומצם יחסית, הוא לא לקח את כל שפת יידיש, אני חושב שהוא מכניס שם כ5,000 מילים, אבל אם אתם זוכרים, מפעם לפעם, מתעורר אצלי ואולי גם אצלכם, הרצון לדעת מילה ביידיש, האם היא באה מפולנית או מגרמנית, ואת זה נוכל, במידה והמילה נמצאת במילון שלו, לראות אצלו. אז אני אבקש ממנו רשות, אם הוא ייתן אותה, יהיה לכם אוצר עצום. אני מאוד אשמח, בשבילי זה יכול להיות באמת אוצר. בדיוק. אמנם זה מילון מצומצם, נדמה לי 5,000, אולי קצת יותר, כן? אבל לכל מי שלומד יידיש זה אוצר אדיר. עכשיו, כמובן ששלמה ירצה, ואני הצעתי לו, אמרתי לו, תשמע, אתה תוכל למכור את המילון הזה, אם תצליח להוציא אותו, אפילו אם רק באינטרנט ומי שמעוניין, כן, שידפיסו לו את זה וכולי, יש צורך גדול ביותר בעולם לכל מי שעוסק ביידיש בדבר כזה. עכשיו אתם יכולים לשאול אותי, ואם אתם לא שואלים אני שואל את עצמי בשמכם, מה זה? שלמה הוא מהנדס מים, הוא למד בטכניון דברים כאלה של הנדסת מים, עבד בעיריית ירושלים, מה לא ולמילון אטימולוגי? אז אני אומר לכם, יש בעולם וגם במדינת ישראל אנשים שעבורם ההובי יכול להפוך לתרומה משמעותית בתחומים שבהם הם לא יתמחו. ושלמה לרמן הוא טיפוס כזה. כן? הוא אתמול, וזה גם קשור ליידיש אז אני יכול לספר, סיפר לי, ואולי כבר סיפרתי, אולי לא, אני כבר לא זוכר, שהוא רוצה לתרגם
את רומן האבירים ביידיש מהמאה ה-16. סיפרתי לכם? לא. אוקיי, אז אני מספר לכם, וזה קשור לכל מה שאנחנו מדברים כרגע. לי דווקא זכור, אני זוכר שסיפרת לנו. בסדר, אבל אם יש אנשים שלא יודעים, ואם אני אספר פעם שנייה, אולי יוסיף דברים. בפולין אנחנו לא יודעים. אני אתמול לא הייתי. בבקשה. אליהו בחור, גדול סופרי יידיש באיטליה במאה ה-16, ואיש בא, איך אומרים, רב בעל אוריין ומלומד במדעי היהדות, בדקדוק עברי ובעוד כמה מקצועות במדעי יהדות. היה הסופר יידיש המפורסם ביותר במאה ה-16 באיטליה. והוא הרגיש באותו זמן, כן, שקוראי יידיש, שהיו לא מעט, קוראי יידיש, שקיבלו כל מיני טקסטים מהתנ"ך, תרגומים מהתנ"ך וספרות יראית והסידור וכולי, צריכים גם, הרי הוא גר באיטליה, צריכים גם ספרות לצורך בידור הנפש. אז הוא הלך ואיבד רומן אבירים איטלקי בשם בואבו דנטונה, ועשה מזה רומן אבירים ביידיש. והספר היה מפורסם ביותר בזמנו, ונתפס בעשרות מהדורות עד ימינו. והנה שלמה לרמן, שמאמר שלו, מאמר ביקורת על מחקר שנעשה בבר אילן, על ידי קלאודיה רוזנצוויג. מכירים? בלה? בלה שומעת? כן, בלה שומעת, אבל זה אנמיוט, בלה אנמיוט. כן, כן, בלה שומעת. אוקיי, את מכירה את קלאודיה רוזנצוויג? מכירה את קלאודיה, למדתי אצלה גם. אוקיי, אז היא כתבה ופרסמה הרי מחקר גדול על הבו ובוך, כן? והוא, שלמה, הוא לא סתם, זה אצלו לא הובי, אלא הוא אדם יסודי. אז הוא קרא את המחקר שלה, וכתב מאמר, והמאמר שלו, מאמר הביקורת על המחקר שלה, על הבו ובוך, יתפרסם באופן שוול במרץ או קיץ השנה. מרים טרין, כן, הוא שלח את זה, והיא אמרה לו שהיא תכניס את זה באופן שוול בגיליון בקיץ 2022. עכשיו, פנה אליי שלמה לרמן לפני 3 חודשים, חודשיים, ואמר לי, אני רוצה שתמליץ לי על מי שיכול לעזור לי, אני אתרגם את הרומן, את הבו ובוך ביידיש ישנה לעברית, אבל אני צריך מישהו שיערוך את התרגום שלי, וגם יהיה מסוגל בעריכה שלו לתרגם אותו בחרוזים, כי הבו ובוך ביידיש 650 חרוזים, כן? 650 בתים מחורזים. אמרתי לו, אין שום בעיה. רותי זקוביץ' ברזין, שעבדה איתי ועובדת איתי במשך שנים, בהוצאת תרגומים מיידיש לעברית, וטקסטים מחורזים גם. לך על זה. שלמה לרמן התקשר עם רותי זקוביץ', ורותי זקוביץ' הייתה מאושרת עד לגג. למה? כי יש לה נטייה
שלא ניתנת לריסון, לתרגם מיידיש לעברית. ומכיוון שרותי זקוביץ' הייתה עורכת ראשית אחרי שלמה סירקיס בבנק ישראל, היא מיומנת כעורכת בעברית, והיא נהנית הנאה עילאית לתרגם לעברית מיידיש עם חרוזים. והשידוך הזה מצליח, וכיום רותי זקוביץ' כבר תרגמה עם חרוזים כ100 בתים מתוך ה-650 ששלמה לרמן תרגם מילולית לעברית, והפרויקט הזה הולך בקיטור מלא, כן? וכפי שאתם רואים, הדברים קשורים במידה מסוימת גם למה שאנחנו עושים. אני רוצה להוסיף שרותי זקוביץ' היא עורכת מהמעולות שישנן. אתה אמרת, הוצאת מילים מפי. אני רוצה לספר לכם דבר, ואפילו שזה מוקלט, מכיוון שזה נכון, אני יכול לצטט את פרופסור ורסס, שאיתו עבדתי במפעל דוב סדן, בין אמצע שנות ה-60 לאמצע שנות ה-70 במאה שעברה. הוא ופרופסור שמרוק היו האורחים הראשיים של מפעל דוב סדן להוצאת, סליחה, לא מפעל דוב סדן, מפעל מנדלה מוכר ספרים, שהם היו אחראים על הוצאת כל כתבי מנדלה ביידיש ובעברית, ואני הייתי המזכיר של אותו מפעל, וסיפר לי פרופסור ורסס, זיכרונו לברכה, שהוא זכה להיות מורה לתנ"ך, גם של יאיר זקוביץ', בעלה לשעבר, של פרופסור יאיר זקוביץ', בעלה לשעבר של רותי זקוביץ', וגם של רותי זקוביץ'. שניהם למדו אצלו תנ"ך בחיפה, ופרופסור ורסס אמר לי, לדעתי הוא אמר, רותי זקוביץ' יודעת תנ"ך לא פחות טוב מיאיר זקוביץ'. ואני נוכחתי לדעת בדבר, מכיוון שפרסמנו במפעל דוב סדן, בעזרתה של רותי זקוביץ', לפחות 3 ספרים, תרגומים לעברית מספרות יידיש, וחלק מהם מחורזים. ובמשך כמה שנים טובות ראיתי איך שרותי זקוביץ' בצ'יק, כמו שאומרים, כן? מוציאה מהזיכרון עברית תנכית כשצריך, בשביל התרגומים המחורזים. אז יש לקוות שכאשר שלמה לרמן ורותי זקוביץ' יגמרו בשעה טובה את הבובבוך בתרגום לעברית מחורזת, יהיה לנו פעם ראשונה פרסום בדפוס, כן? שכל קורא עברי יוכל לעשות הכרה עם ספרות יידיש ישנה מהמאה ה-16. כי אנשים לא מודעים בארץ ובעולם שספרות יידיש ישנה יותר מאשר המאה ה-20 והמאה ה-19. כן? יש לנו כ-750 שנה של טקסטים ביידיש ובספרות יידיש. ולצערי או לשמחתי, התחילו ברצינות לחקור את תולדות ספרות יידיש לכל אורכה, ברצינות, רק באמצע המאה
ה-20. תראו, לקסיקון על ספרות יידיש, שהופיע ב-1914, ואני לא אכנס לפרטים כדי לא לבלבל אתכם. ספר שהופיע, כן, לקסיקון הראשון ב-1914. אז המחבר כותב במבוא, ספרות יידיש היא בת 400 שנה. מה פתאום? כבר אז זה היה יותר מ-700 שנה של הספרות הזאת. זו המודעות לעתיקותה של לשון וספרות יידיש, כן, צצה רק בשנות ה-60 של המאה שעברה, כאשר גילו שהכתובת הראשונה ביידיש היא מ-1272, 1272 בתוך מחזור וורמס, כן, מחזור לחגים, ולא אחזור על מה שכבר דיברנו פעם, כן, והכתובת הייתה ביידיש. זאת אומרת, כל המחקר על לשון וספרות יידיש בצורה מסודרת ומודעת ומדעית, זה רק 60 שנה. לא יאמן. כן? אז יש לנו מקס ויינרייך, ויש לנו דוב סדן, ויש לנו חונש מרוק. אני חייב להדגיש את זה שוב ושוב. חקר לשון וספרות יידיש היא דיסציפלינה צעירה ביותר, בקושי 60 שנה. ולכן אתם ביחד איתי, אנחנו עוסקים בתחום שצפויות לו גילויים גדולים והתפתחות ענפה במאות השנים הבאות. על אף רצח 6 מיליון שמתוכם 5 מיליון דיברו יידיש וכתבו ביחד עם מוסדותיהם שהוחרבו באירופה. מה שאני רוצה להגיד, שבניגוד למה שמקובל במדינת ישראל, בציבור הרחב, העיסוק ביידיש זה לא עיסוק בדבר מת, אלא זה עיסוק בתחום שרק עכשיו מתחיל להתפתח, והמחקר שלו צפוי למאות שנים הבאות. שלא לדבר עם היצירה כפי שהיא קיימת היום, והיא קיימת, כמו שניסיתי לספר כמה פעמים. כל מה שימשיך להופיע ביידיש, וכל יצירה וכולי, אז יש לנו ביטחון שמי שיתעניין בחקר לשון וספרות יידיש בעתיד, יהיה עבודה לדורות הבאים, ללא כל ספק. ושלמה לרמן, עם המילון האטימולוגי שלו, זה הצעד הראשון, לי אין ספק, שצריך לעשות מילון אטימולוגי מקיף הרבה יותר, אבל טוב ששלמה עשה מה שהוא עשה. כן? וזוהי התחלה לדעתי נחוצה. זה נכון שהיה ניסיון קיקיוני להוציא מילון עם רמזים אטימולוגיים בפריז ב-1939. ב-1939, צמוד לפרוץ מלחמת העולם השנייה, הופיע מילון ביידיש, איפה שנעשה ניסיון ליד כל מילה ביידיש, לתת אות שאומרת מאיזה שפה היידיש באה, או לאיזה שפה היא קשורה. אז אם המילה הייתה קשורה לקומפוננט הגרמני, אז אותו מילון כותב בסוגריים את האות ג',
כן, ואם זה בפולנית, אז יש אות אחרת. המילון זה המילון של המחבר שמו ברזניאק. אבל מה? מכיוון שהמילון הזה פורסם סמוך לפרוץ מלחמת העולם השנייה, לא נותרו הרבה עותקים בעולם. אני עוד הספקתי להזמין עותק בשביל מפעל מנדלה שבו עבדתי בשנות ה-60 וה-70, אבל מישהו ביקש ממני, ואני לא רוצה להגיד שמות, שאלווה לו את המילון והוא לא החזיר לי עד היום, והוא כבר לא בחיים. אז גם הניסיון הקטן הזה כמעט ולא מספיק לשום דבר. מה ששלמה לרמן עשה, זה הרבה יותר מזה, ואם הוא יסכים לשלוח לכם רק לשימושכם הפרטי, אתם תראו שזוהי תרומה מאוד רצינית. דיברתי, השקשתי הרבה, אבל בתוך ההקלטה. בכל זאת, מכיוון שדיברתי, האם יש עוד שאלות או קומנטרים לפני שאנחנו עוברים הלאה? אוקיי. אז אנחנו ניגשים לעדות של גראדה. עוד דבר קטן, בינתיים נתנאל או מי שמסוגל להעלות את הטקסט. דבר קטן, לפני שעה, לפני שהתחלנו, הצלחתי למכור את העותק של הספר של דוקטור חנה שטרר על הפרוזה של גראדה, לספרייה של בית לוחמי הגטאות. אתם יכולים לשאול אותי, מה לספריית בית לוחמי הגטאות לפרוזה של חיים גראדה, שהוא פרסם על וילנה בין שתי מלחמות העולם. יש למישהו תשובה? מה פתאום הם מתעניינים בגראדה? זה הרי לא תקופת השואה, ובית לוחמי גטאות עוסק בעיקר בשואה. מישהו יכול לנחש? לי יש ניסיון, לא יודע, זה טרנדי בזמן האחרון להתעסק בתקופה שלפני המלחמה. לא הבנתי את הטענה שלך. מה אתה אומר? שבשנים האחרונות אנשים וגם גופי מחקר מכובדים כמו יד ושם מציגים את התקופה שלפני המלחמה וחוקרים אותה גם. הלוואי ומה שאתה אומר זה נכון. לא בצורה טובה ומספיקה, אבל לפחות במוזיאון. אוקיי, אז אני מפרש אותך, התשובה שלך נכונה, אבל עד לזמן האחרון, יד ושם לא כל כך התעניין במה שקרה עם תרבות יידיש בין שתי מלחמות העולם. זה נכון מה שאתה אומר, שהם הבינו סוף סוף, לא מספיק לדעתי, שאי אפשר לחקור את תקופת השואה ואת תרבות יידיש בתוכה, במידה והם חוקרים דברים כאלה. הרי הם כתבו לי שהם לא מוכנים לפרסם שום דבר ביידיש שנכתב בגטאות ובמחנות. אבל בסדר, הם הבינו משהו. אבל כמו שאתה אומר, לא מספיק ברצינות. עכשיו, זה לא אותו מצב עם בית לוחמי הגטאות. בית לוחמי הגטאות הוא גם מוזיאון וגם ארכיון וגם ספרייה על תולדות היהודים בשואה, אבל מעולם הם לא פסלו ולא חשבו שתולדות היהודים בפולין ובאירופה בין שתי מלחמות העולם זה לא נוגע להם. להפך, יש בארכיונים של בית לוחמי גטאות
ובספרייה שלהם מודעות גדולה שגם ספרות יידיש ושפת יידיש ותולדות יהודי פולין בין המלחמות הוא חלק אינטגרלי של מה שהעיסוק שלהם דורש. ולכן אם מישהו מכם אי פעם ירצה לעסוק בחקר יהודי מזרח אירופה, ובעיקר יהודי פולין ווילנה וכולי, ילך לבית לוחמי גטאות, ימצא בארכיונים שלהם וגם בספרייה שלהם דברים חשובים. ולכן, לפני כשעה, לפני שהתחלנו, הם שולחים לי בקשה לקבל את הספר של חנה שטרר על הפרוזה של חיים גראדה. אבל הם גם מבקשים, כי סיפרתי להם, לקנות את הספר של מוניק דהן, על הפסיידונים של קצטניק והאחר. וברגע שהם אמרו לי את זה, והספרנית אמרה לי שהיא שולחת צ'ק לקנות את הספר, לא יכולתי להתאפק וטלפנתי למוניק דהן, שהיא בדרך כלל עסוקה בשעות כאלה בהוראה בתיכון, גם פרונטלית וגם בזום, כן? וסיפרתי לה על הדבר הזה. החשיבות שספריות ציבוריות מזמינות ספרים שמפעל דוב סדן מוציא, היא גדולה יותר מאשר כאשר אני מצליח למכור לאדם פרטי. מכיוון שבספריות ציבוריות הן פתוחות לקהל, לחוקרים, לקוראים, ואז עותק אחד מתפרסם בקרב קהל רחב יותר. לכן כל פעם שאיזו ספרייה מתעניינת, אני תמיד שמח ומיד מגיב ונותן להם איך להשיג, מידע איך להשיג את הספר. בואי ניגש לחיים גראדה. העליתם את הטקסט? נתנאל? כן, הייתי על מיוט, העלינו את הטקסט. כן, בכלל. אז בבקשה, מי יכול להגיד באיזה עמוד ואיזה פסקה אנחנו עומדים? נתנאל? אנחנו נמצאים עכשיו בעמוד 3 ב-PDF, ואני כמעט בטוח שהתחלנו את הפסקה האחרונה בעמוד הימני. איך היא מתחילה? נוח אלטנית כגנט. גקנט. אוקיי, בלה, מה את אומרת שם אנחנו? אני לא יודעת כי בפגישה האחרונה שקראתם את זה אני לא הייתי, זה היה ביום חמישי דבר. אז בלה, אולי תקראי את המשפט האחרון של הפסקה הקודמת ואני אזכר. אוקיי. טוב, איפה זה? זה פסקה שלמה בעצם, אבל נקרא את זה מהר. לא, את המשפט האחרון של הפסקה הקודמת. Wie kunzig sei seinen gewesen beim Arriberhitten. סליחה, הגרון שלי יבש קצת. אני מצטער. Wie kunzig sei seinen gewesen beim Arriberhitten die Theme, סימן קריאה. Vielleicht ständig reinklären in dem, was Bergelsson läubt ihm, עוד dem דוזיקן רוצח. אוקיי, זה בדיוק שם סיימנו, אני מסכם במשפט או שניים, כן? סיימנו טירדה, לא יודע אם יש בעברית מילה כזאת, טירדה, סיימנו טיעון ארוך של גראדה, איפה שהוא תוהה איך זה שברגלסון לא מאשים את סטלין, כי גראדה בטוח שכמו שכל רוסיה יודעת את האמת אבל לא מדברת על זה, גם ברגלסון שהוא אדם חכם יודע ולא מאשים את סטלין. עכשיו בלה, השאלה אם הגרון היבש שלך
מרשה לך להתחיל כן, לקרוא. בסדר, אני יכולה לקרוא. אז בבקשה, לאט, אל תמקרי. אני אביא כוס מים. כן, משפט שלם תקראי. Und ich hab noch als nicht gekannt und ad hayom weiß ich nicht, was das ist gewesen. Ich soll kennen, sagen gründlich. נתנאל, אתה יכול להעלות את זה? Liebe Freund, ich will euch nicht peinigen, nur ich will euch nur sagen ein Satz. עד פה. תתרגמי כל כמה מילים, תקראי עוד פעם ותתרגמי. אני אעלה אולי את הטקסט מאצלי, אז לא יהיה תלו... אוקיי. Und ich habe noch als nicht gekannt, ואני עדיין לא ידעתי. לא, נתגקנט, את צודקת שכנס זה לדעת, אז זה לא גם... לא הכרתי? לא, כנס זה גם להיות בעל יכולת. לא יכולתי. אוקיי. אבל יש... עדיין לא יכולתי. רגע, בלה. אחרי המילה גקנט, יש 3 נקודות? לא, פסיק. פסיק. ובכל זאת, כמו שאמרנו, בסגנון של הדיבור בעל פה, גרדל לא משלים לפעמים משפטים. לפעמים שמתי 3 נקודות, לפעמים הפסיק גם כן אומר שהוא לא משלים את הרעיון. אם אני מבין מה שהוא אומר עד לפסיק, הוא אומר, ואני בכל זאת, עם כל מה שהסברתי לכם, אני לא יכולתי להבין למה ברגלסון לא מאשים את סטלין בשיחות אינטימיות איתי בלילה. הלאה. Und ad hayom weiß ich nicht, was das ist gewesen, 3 נקודות. תרגום. ועד היום אני לא יודע מה זה היה שם, מה זה היה שם. כן, מה זה הדוס הזה? כן. was das ist gewesen, מה זה היה, מה הייתה הסיבה לזה. מה זה הזה? אני אגיד, אני יודע, כן, אני רק... רגע, אז רגע אחד. זה כשלא היית, כן? זה הסיבה, למה... כל השיכורים לא הזכירו ולא קיללו, כן, את סטלין וכו', כל הפרשה הזאת. כן. אז הוא אומר, עד היום אני לא יודע מה זה היה, מה הפרשה הזאת הייתה, שלא האשימו את מי שהיה אחראי על העניין. הלאה. Ich soll kennen sagen gründlich 3 נקודות. מה זה? תרגום? שאני אוכל להגיד בצורה יסודית, בצורה מלאה. כן, שאוכל להגיד בצורה יסודית מה? וזה 3 נקודות, ועכשיו הוא שוב, כאילו... לא, רגע, עד לנקודות. הרי זה הסגנון של דיבור בעל פה, לכן צריכים לפרש אותו. אז שוב מה? אז זול לכנן, טוב, אני צריכה להעלות מאצלי את הטקסט, כי זה לא... בסדר, יש לך הטקסט בקר. כן, תכף אני אעלה אותו. Ich soll kennen sagen gründlich, שאני אוכל להגיד בצורה יסודית. 3 נקודות. שיוכל להגיד מה? מה הסיבה לזה? הרי הוא מדבר על משהו מאוד ספציפי. למה אנשים לא האשימו את סטלין? פה הדבר עוד יותר ממוקד. למה ברגלסון, כן? לא האשים את סטלין. הרי הוא מזכיר פה את ברגלסון. נכון? כן. אוקיי, הלאה. Liebe Freund, ich will euch nicht peinigen, nur ich will euch nur sagen ein Satz. תראו. חברים יקרים, אני לא רוצה להבהיל אתכם. לא, פייניקן. לענות אתכם. לענות אתכם, אוקיי. No, ich will euch nur sagen ein Satz. אני רק רוצה להגיד לכם משפט אחד. כן, אני רק רוצה להגיד דבר קטן. כאשר גרדה באמצע נאום מתחיל פתאום להגיד ליבה פריינד, יש סיכוי, אני אומר שתמיד זה קורה, אבל יש סיכוי שהוא החליט לעבור מפרשה אחת לעניין אחר. בואו נראה אם זה נכון. אוקיי. Ihr wisst, es ist da, 3 נקודות. Mensch sagt, liegen euch, das ist nicht so schwer.
עד פה. אירווייסט אסיסדו, אתם יודעים שיש 3 נקודות. שיש מה, הנה, סליחה, זה הסגנון של גרדה כשהוא מדבר בעל פה, ואנחנו השומעים חייבים להשלים. זה לא כל כך קשה, אבל זה בכל זאת אתגר. אז כשהוא אומר, אתם יודעים שיש, מה את מנחשת, מה יש? אני לא מנחשת. אז אני מנחש. הוא פונה לקהל, כן? כאשר הוא אומר לי ופריינד, הוא החליט לא לענות אותם, לא להמשיך ולהגיד, אני לא יודע למה ברגלסון לא מאשים, והרי אמרתי ששיכורים ובא. ואז הוא אומר, הוא לא אומר, אלא הוא מתכוון, רבותיי, הוא אומר לקהל, אני מסכם, לא רוצה לענות אתכם יותר, ואני מסכם, מהי הבעיה שלי עם ברגלסון? אירווייסט אסיסדו, אתם יודעים רבותיי, שיש איזשהו דבר שעוד מעט אני אסביר לכם מהו. המילים הבאות, בלה. סיסדו אליגן, was ein Mensch sagt sich allein. תרגום. יש שקר שבן אדם מספר לעצמו. הנה, אז הוא חוזר לעניין של ברגלסון לדעתי, והוא אומר, הנה ברגלסון לא מאשים את סטלין, ואתם יודעים, יש דבר כזה שאדם, במקרה הזה ברגלסון, אומר שקר לעצמו. זאת אומרת, הוא מוכן לשקר לעצמו כדי להשיג peace of mind, כדי להרגיע את עצמו ולהיות מסוגל לחיות עם המצב הבעייתי. אני מבקש סליחה מכם שאני הפכתי לפרשן רש"י, אבל אני רואה שבסגנון של דיבור בעל פה של גרדה חייבים לעשות את זה. אם אני צודק או לא, אנחנו נראה לפי ההמשך. בלה, תמשיך. רד zu euch und will sich einreden. תרגום. הוא מדבר אליכם ומנסה להשתכנע בעצמו. והוא רוצה לשכנע את עצמו. אוקיי. אז אפילו שגרדה לא מזכיר את ברגלסון, אבל הוא הזכיר אותו כמה שורות קודם, הוא מתכוון לברגלסון. הנה, אותו ברגלסון שאמרתי לכם, שהוא לא מאשים את סטלין, אז הוא מדבר אליך, אבל למעשה הוא רוצה לשכנע את עצמו. כן, הוא תכף מזכיר אותו שוב. אז רגע, אז אני צודק, אז יופי, אני שמח שאני לא המצאתי דברים. הלאה. Ich will nicht sagen, als Bergelson und die andere Schreiber, ich red jetzt wegen Bergelson, hat לחלוטין nicht gelebt in dem, was hat mir gerät, nicht geglebt. zu mir gerät. geglebt, נכון. כן. in dem, was hat zu mir gerät und hat geschrieben. עד פה. Okay. Ich will nicht sagen, als Bergelson und die andere Schreiber, אני לא רוצה להגיד שברגלסון והסופרים האחרים... סליחה בלה, כשאני דיברתי, את קראת ולא שמעתי. איך מתחיל המשפט ביידיש? Ich will nicht sagen. תרגום. אני לא רוצה להגיד. כן. אז ברגלסון und die andere Schreiber, שברגלסון והסופרים האחרים, ich red jetzt wegen ברגלסון, אני מדבר עכשיו על ברגלסון, כן. hat לחלוטין nicht geglebt in dem, was hat zu mir gerät und hat geschrieben. אני לא רוצה להגיד, אומר גרדה, שברגלסון לחלוטין לא האמין במה שהוא אמר לי ושהוא כתב, כן? זאת אומרת, זה שהוא לא האשים את סטלין. הלאה. זהו, נגמרה פסקה, עכשיו פסקה חדשה. אז בזה הוא מסכם
את כל אורך הטיעון. אובר איך זוג, הוד זיך איינגרט. רגע, ברגע שהמילה אובר מתחילה פסקה, זה לא טוב. זה צריך להיות בהמשך השורה. נו, מה אני אעשה? זה מה שיש. אני אגיד לך מה תעשי. אם יש לך ולכם העתק בנייר, תשכיבו S שמקשרת את סוף הפסקה עם התחלת הפסקה, מכיוון שכדי להבין את הדבר, יש פה רצף של טיעון. אז בעריכה, כשיש פסקה שלא צריכה להיות פסקה, אלא היא המשך של הקודם, אז משכיבים מין S כזה, שמחבר בין סוף הפסקה להתחלת הפסקה. וזה עוזר להבנת הטקסט. כן, אז אני לא רוצה להגיד לכם שברגלסון, איך היה, לא האמין במה שהוא כתב ואמר, אבל... אובר איך זוג, 3 נקודות, הוד זיך איינגרט. רגע, 3 נקודות זה תמיד חשוב, כי זה לפני השלמת רעיון. אבל אני אומר, עכשיו אנחנו שומעים מה דעתו של גרדה על כל הפרשה. אובר איך זוג, 3 נקודות, כן? הוד זיך איינגרט. הוא בעצם דיבר אל עצמו, הוא ניסה... לא, איינגרט, נא לתרגם במדויק. מה זה איינרדן ביידיש? לשכנע. הוא שכנע את עצמו. זוהי דעתו הסופית של גרדה, מתוך היכרות וחיים בביתו של ברגלסון, היכרות קרובה ביותר בשיחות ליליות. גרדה טוען, ברגלסון, הסופר הגדול ביידיש, האיש האינטליגנטי, הוא שכנע את עצמו שסטלין לא אשם, ושהמשטר, כן, שאפשר וכדאי לחיות במשטר הזה. הלאה, בלה. הוד גרד צומיר אין די נכט, weil הוד פרזיך גרד הויך אופן כל. יגום. הוא דיבר אליי בלילות, בזמן שאל עצמו... לא, וייל זה אנגלית. וייל מכיוון משום שהוא דיבר אל עצמו בקול גבוה, בקול. זאת אומרת, זה שהוא דיבר איתי בלילות והיה נכנס, עושה טוק טוק כמו שקראת בלה בזמנו ושאל חיים דושלובסט, הוא בא לדבר איתי, אבל למעשה אומר גרדה, הוא בא לדבר אל עצמו, לשכנע את עצמו. אני רוצה להגיד לכם רבותיי, עכשיו שאני קורא את זה איתכם, אני רואה כמה שכדי להבין את הנאומים האלה של גרדה, צריך להיות מודע לסגנון של נאום פומבי, עם כל ההשלמות שאני מרגיש שאני חייב להשלים, כדי שאנחנו נבין מה הוא אומר. ובגלל שאני מגיע למסקנה הזאת, הודות לפעולה האינטראקטיבית איתכם, אני אשנה במבוא שלי לספר גרדה בעל פה, שכמעט כבר מוכן לדפוס, אני אצטרך לדבר על הצורך להבין את הסגנון המיוחד הזה עם השלמות של הקורא. אחרת זה יהיה בלתי מובן. אני אוסיף את זה במבוא שלי לספר. בבקשה, הלאה. הוד גוולט זיין הפרומר קומוניסט. הוא רצה להיות קומוניסט אדוק. אדוק או נאמן או משהו. מה? רליג'יס? לא, אדוק. זאת אומרת, מאמין. כן? עכשיו, זוהי המסקנה הסופית של חיים גרדה על מצבו הנפשי של ברגלסון כסופר יידיש בברית המועצות,
אשר חי בארצות הברית, ובכל זאת, חי כמה שנים, בכל זאת, אחרי המהפכה הרוסית, החליט לחזור ולחיות במוסקבה. אני חושבת שאני דיברתי על זה באחת הפגישות האחרונות, שאנשים ברוסיה אהבו את סטלין. סיפרתי על אבא שלי. הם האמינו בו ואהבו אותו מאוד. כן, זה נכון. לא רק ברגלסון שהיה אינטלקטואל. ואז אני לא הגבתי באופן מלא למה שאמרת, כי מה שאמרת עורר אצלי מחשבות לדיון נוסף, שבאותו רגע, ואולי גם עכשיו זה לא המקום, איך אפשר אדם אינטליגנטי כאבא שלך וכברגלסון, איך אפשר לחיות במשטר הסובייטי ולאהוב את סטלין? זה לא ברור לי. זה שאת אומרת שאבא שלך אהב את סטלין, אני מאמין לך, אבל אני חושב שהבעיה הרבה יותר סבוכה. כמו שאני אומר, אני מעלה השערה, כמו שברגלסון שכנע את עצמו, כן, שסטלין הוא לא הבעיה, כי אחרת הוא לא היה יכול להמשיך לחיות בברית המועצות. אני מעלה השערה, אולי אבא שלך והרבה יהודים אחרים היו נאלצים לשכנע את עצמם, אחרת המוח שלהם היה מתפוצץ ולא היו יכולים לחיות שם. מה את אומרת על זה, בלה? יכול להיות, אני לא שולל את זה. תראה, איך קוראים לזה? אפקט סטוקהולם של הקורבן הקורבן שמעריץ את התוקף. יפה, בלה, אם אנחנו כאן נוגעים בזה, אני רוצה לשאול אותך, האם לאבא שלך היה חוש הומור חריף? היה לו חוש הומור, בדרך כלל לצחוק על אחרים, כן? לא על עצמו חלילה, כן. בסדר, לצחוק על אחרים זה טוב מאוד. זאת אומרת, אדם שיש לו חוש הומור, אני טוען שיש לו חוש ביקורת, חוש ביקורתי, כן? ונעצור כאן עם הדיון הפסיכולוגי העדין הזה. אני לא חייתי במשטר כזה, אני לא יכול להעיד. כן, וגם את. רציתי רק להוסיף משהו. כן, יאיר. חוץ מזה צריך גם לקחת בחשבון את שטיפת המוח ואת הפרופגנדה. שטיפת המוח השפיעה כמו היטלר שהצליח לשכנע אנשים, מיליוני אנשים. זו שטיפת המוח. אני מסכימה. כן, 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 גם אני. להבדיל אלף הבדלות. תנו ליאיר לפתח מה שהוא אומר. בזום אי אפשר לדבר בו בזמן. כן, יאיר. להבדיל אלף אלפי הבדלות. שטיפת המוח והפרופגנדה של ביבי שעשתה לו 35 מנדטים. כן. כן. זאת אומרת... ועוד היד נטויה, יאיר. הסיפור לא נגמר. כן, אבל מה שיאיר אומר, אני מנסה לפרש ולהוסיף מה שאני מבין. יאיר אומר שאדם שמדבר בביטחון, ללא היסוסים, כן? שזה בדרך כלל סימן היכר של פוליטיקאים בכל הארצות ובכל התקופות. אני תמיד התפלאתי איך פוליטיקאי מעז לדבר ללא היסוסים, ללא ספקות. הרי זה לא אמיתי. בן אדם, גם פוליטיקאי הוא בן אדם. ברגע שאני שומע פוליטיקאי מדבר בביטחון מלא ללא כל היסוס, אני לא יכול להאמין לו. אבל, כמו שאמרנו קודם, כמו שגרדה אומר, אם אתה חי במשטר שאתה לא רואה איך להיחלץ ממנו, כנראה שמבחינה פסיכולוגית אתה מנסה לשכנע את עצמך שהכל בסדר, אחרת אתה לא תוכל לחיות. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו
בזכותו של גראדה, על הטקסט שאנחנו מדברים. תראו, אנחנו קראנו עכשיו עם בלה, סופה של פרשה פסיכולוגית מאוד עדינה. גראדה היה סופר, ואני יודע את זה משיחה איתו, לכן מה שאני אומר עכשיו זה לא השערה שלי. גראדה היה סופר, וגם מקריאת ספריו, גראדה היה סופר שהמימד הפסיכולוגי של האישיות בדמויות שלו היה מימד מאוד חשוב לו לתיאור בפרוזה שלו. אני זוכר, עכשיו אני מבסס מה שאני אומר, אני זוכר כאשר גראדה בא לירושלים ב-1900, תנו לי לחשוב, אחרי 1970, הוא היה כמה פעמים פה, ואנחנו בחוג ליידיש הזמנו אותו לפגישה בבית של אחד המורים או התלמידים, אני כבר לא זוכר, והיינו שם סדן ופרופסור שמרוק וכל הסטודנטים, ואני ביחד עם מורים אחרים, וגראדה ישב ליד דליה קאופמן. דליה קאופמן הייתה גם תלמידה של החוג ליידיש, של סדן ושל שמרוק. דליה קאופמן גם כתבה דוקטורט על ספרות יידיש במסגרת החוג שלנו, ודליה קאופמן כתבה על מוסרניקס, עבודה על הפואמה של גראדה מוסרניקס. וגראדה ידע על זה, והוא ישב באותה פגישה לידה. כן? אני לא זוכר אם דיברנו אז על מוסרניקס או לא, אבל הוא ידע, ואז היא מספרת לי, לא באותו רגע, כן? אני הכרתי אותה טוב מאוד, היא עבדה בקטלוג העברי של הספרייה הלאומית, וביחד איתה תרגמנו דברים ביחד, אז היא אומרת לי, באותו מעמד, גראדה שואל אותי, היא אומרת לי, תגידי לי, במוסרניקס, כן, הצד הפסיכולוגי שכתבתי, מה את אומרת? הוא היה מאוד מעוניין, שמי שעוסקת בפואמה הזאת, תגיד לו איך הוא תיאר את המימד הפסיכולוגי של הבחורי ישיבה האלה בשיטת המוסר, האם הוא הצליח לתאר אותם כפי האם הוא תפס את הנפש שלהם. ולכן אני אומר, גם מקריאת גראדה, היה לו מאוד חשוב, כסופר יידיש, לדייק בתיאור המימד הנפשי הפסיכולוגי של דמויותיו. כל דמות לפי עיסוקה, לפי מעמדה וכו'. ולכן מה שהוא כותב כאן על ברגלסון, ועל ברית המועצות, ועל החברה היהודית שם, עלינו לקחת את זה ברצינות, כדבר שנאמר מתוך מקצוען במרכאות. כי זה היה עיסוקו כסופר יידיש. הנפש היהודית. כמה זמן יש לנו, בלה? עוד 13 דקות. אז בואי נספיק עוד איזה משפט או שניים. בבקשה. אוקיי. ונכוויל היחזוגן, זהיר שטר גליטן פרזנדך. תראו. ואני רוצה להגיד לכם שהוא סבל מאוד באופן אישי. מהמצב הזה, הלאה. כן. אם הוטמנית מויכל גווין,
אם מן הוטמנית מויכל גוון, לא סלחו לו. לא סלחו. אותו לא סלחו. מה לא סלחו לו? כן, תמשיכי. Okay, in Russland ist an Auszeichnung als an Orden gewesen a große Sache. תרגום. ברוסיה ist an Auszeichnung הצטיינות, יוצא מן הכלל, an Orden... הצטיינות, זאת אומרת, פרס הצטיינות בעצם. Auszeichnung, פרס הצטיינות. הלאה. An Orden gewesen a große Sache. מה זה אורדן? בסדר? לא. אורדן ברוסיה היו נותנים דרגות הצטיינות, המשטר, סטלין, היו נותנים סימני הצטיינות, כן, שהיו נושאים אותם על המדליות, כן, זה הצטיין על הפטריוטיזם שלו לברית המועצות, זה הצטיין, היו כל מיני דרגות של הצטיינות. גראדה פה חותר לזה שלברגסון לא סלחו לו שהוא היה בארצות הברית, ולא סלחו לו סטיות מהקו המפלגתי, ועוד מעט כנראה נראה שהוא לא קיבל שום הצטיינות. בואי תמשיכי. Das ist nicht gewesen an Anerkennung. Das hat euch gemeint, euch את מטריאל. מטריאל, עד פה. כן. זה לא היה עניין של הכרה, של הערכה. מה זה זה? האורדן. דוס, האורדן. כן, האורדן. כן, האויסטייכו. פה בירושלים, עולי רוסיה, כן, ביום חגם הולכים עם כל המדליות, כן? זו אותה מסורת, שאתה מראה כמה שהמשטר מכבד אותך. הלאה. Das hat gemeint euch את מטריאל, זה היה גם דבר חומרי. זאת אומרת שאותות ההצטיינות האלה שנעשו על הבגד, הפירוש היה שמאחורי זה גם קיבלת תמיכה כספית מהמשטר. כן? הלאה. Das hat gemeint a gute Dire, זה היה, מה שזה אמר זה דירה טובה. כן. Das hat gemeint a größer פיוק. מה זה פיוק? אנה, מה זה פיוק בפולנית? אני לא יודעת מה זה פיוק. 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 כן. טוב, זה כנראה לא בפולנית. אני מניח שמדובר פה על איזה שכר תמיכה וכו'. יש לכם מילון? כן, אני פותחת. זו מילה רגילה, אבל ברוסית. תכף נראה אם יש את זה. למרות שיש לזה צליל מאוד רוסי, מאוד סלאבי. אבל זה, כן, אולי אצל ויירח זה לא יהיה. תכף נראה. רבותיי, אין לנו אף אחד שיודע רוסית ביניכם? כן. דניאל לא יודעת? דניאל, אתה יודע רוסית? דניאל נמצא? לא. כתוב כאן ריישן, פיוק ריישן. נכון, אז זאת אומרת שהיה אוכל שהיית יכול לקבל כנראה בחנויות חינם, כי יש לך מדליה, כן? אתה מצטיין, פטריוטיזם וכולי. הלאה. אוקיי. דוסות גמיין. הטבות חומריות בדירה וכנראה גם באוכל. הלאה. דוסות גמיינט הריין אין שרייבר פריין. זה אמר כניסה לאגודות סופרים. אגודת סופרים. אתה לא מתקבל סתם, אם אתה סוטה מהקו המפלגתי, אז אתה לא תתקבל. הלאה. דוסות גמיינט הרויס גייבן ביכר, זה אמר להוציא ספרים, כאילו לפרסם ספרים. נכון, אם אתה סוטה מהקו, אז אף אחד, כן, הרי כל הוצאת הספרים זה עניין ממשלתי, אז לא היו, אם אתה ברשימה השחורה, לא היו תומכים בהוצאת ספרים. רבותיי,
תתחילו להבין מה זה לחיות בברית המועצות. אני לא יודע, אבל הנה גראדה מספר לנו אחד לאחד, אם אתה לא מסכים עם המשטר, אם אתה סוטה כהוא זה, כל ההטבות האלה נלקחות ממך ואתה פריה, אתה מחוץ לחברה. הלאה. Das hat gemeint als. זה אמר הכל. אתם מבינים? גראדה יודע מה הוא אומר. הלאה. Voran a kleiner Orden, a Mitteler, und sie ist voran a Lenin-Orden. אני חושב שדילגת על שורה. רגע, יכול להיות. Was an Orden ist Hecher, ist als a hechere Positie. ככל שהאות או הדרגה, אות ההוקרה גבוה יותר, ככה המעמד יותר גבוה. אז רבותיי, ברוסיה, ברית המועצות, היו אין סוף דרגות. אתה קיבלת. מה גראדה אומר עכשיו בהמשך, ואני מבין שצריך לסיים לו. יש עוד 6 דקות, כן. אוי, עברנו כבר. בואי נעצור. לא עברנו, יש עוד 6 דקות. יופי. רגע, אז למה? השעה 7:23. אוקיי, אז תמשיכי. עכשיו יגיד גראדה את הדרגות. נשמע. Voran a kleiner Orden, a Mittler, und sie ist voran a Lenin-Orden. תראו. Was Markisch עוד רגע. אוקיי. לאט לאט, כן. יש אות הוקרה קטן, יש בינוני, ויש אות הוקרה על שם לנין, ועכשיו הוא מסביר למה זה חשוב. פרץ מרקיש קיבל. זה דם הכסטן, זה הכי גבוה. נכון. כן. Bergelsson, der größte jüdische Schreiber, hat gar nicht gehabt. אתם מבינים? תתרגמי. ברגלסון, הסופר היהודי הכי גדול, היידישאי הכי גדול, כן. לא קיבל כלום. ולכן ברגלסון, אוי ואבוי לו, אם הוא היה אומר משהו וסוטה מהקו, כי הוא ציפה, אבל עד אותו רגע... מה זה אוי ואבוי? הוא אכל אותה anyway. ודאי, זה ברור, זה ברור. הלאה. Sie ist ihm noch gegangen, החטא. תראו. Sie ist ihm noch gegangen, הלך אחריו חטא, כאילו נשטח אחריו. זכרו לו, המשטר זכר לו חטא. מהו החטא? נשמע. Verwas, ist weggefahren in die Zeiten von der Revolution in Russland. למה הוא נסע, למה הוא עזב בזמני המהפכה לחוץ לארץ. זאת אומרת, ברגלסון לא השתתף במהפכה, הוא ברח מהמערכה, ועל זה סטלין לא סולח. עוד משפט. אוקיי, יש לנו זמן לעוד משפט אחד. פלגדר צומיר טיינן, alle seinen doch weggefahren, Markisch und Quitt ko euch, aber schmeißen, schmeißt man mich. תראו. הוא היה נוהג לבוא אליי, לטעון כלפיי, פלגת... לא, כלפיי. צומיר, בפניי. בפניי, כן. כן. לא היו לו טענות כלפי גראדה, אלא כלפי המשטר, כן. alle seinen doch weggefahren, כולם הרי נסעו. מרקיש וקוויטקו גם כן, aber schmeißen man mich, אבל להכות מכים אותי. מלכים אותי. טוב, עכשיו, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה לדעת, אני לא זוכר כל מי שנמצא, אז יש ככה, נתנאל ושלמה ודניאל ואנה ובלה, עוד מישהו? ויאיר. 6 אנשים, יופי, נהדר. יש איזה שאלה, קומנטר על מה שעשינו עד עכשיו. השעה 7:00.
יש עוד 3 דקות אצלי. כן. אין תגובות, אין. לדעתי גראדה מתאר בצורה פנטסטית מה זה לחיות בברית המועצות. אין לכם תגובות על זה? האם מישהו מכם היה רוצה לחיות במשטר כזה? ודאי שלא. שלמה? אני לא יודעת מה להגיד לך, יחיל, תראה, הדרך שבה אתה שואל את השאלה זה כמובן נגיד לא, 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 אבל זה אני אומרת לך שוב, אנשים אהבו את הסדר שסטלין השליט, יחד עם האימה, יחד עם הפחד, הוא השליט סדר, רוסיה, תראו, אני לומדת עכשיו קורס על רוסיה עד המהפכה, היה שם כזה... אצל מי? יונתן דקל חן. יופי, הוא אחד המומחים, כן. היה שם ברוסיה כאוס כזה ב-150-200 שנה שלפני המהפכה, שהמהפכה יצרה איזשהו, ובמיוחד סטלין, כן, עם הכוח שלו, יצרה סדר שלא הכירו שם, וזה מאוד מצא חן בעיני הרבה מאוד אנשים, לחיות סוף סוף באווירה של סדר ושל חוקיות. בלה, זה כל כך נכון, שאני שומע אפילו שהיום מתחילים להתגעגע לתקופה. כן, נכון. כי היום שוב חוזר הבלגן. סליחה, זה in the ספר The Kaplan, when he's described the first days of the war in Warsaw, he's also talking with Stalin and Hitler, and he said, he wrote in this memoir that there was אנה, את מדברת על מגילת ייסורים של חטא א' קפלן, נכון? כן, זה memoir, כן, אז מה הוא כתב? But in the Warsaw, he started before the ghetto, is the story day by day in Warsaw from the start of the war. And he's there, he's described the Stalin and Hitler together as the two horrible person. And he said the people was from the two, the Warsaw was from two sides, from the one they came Hitler and from the other was the Stalin. So yes, the Warsaw was really feel it about the Stalin. I mean, I don't want to say after the story that everybody feel it, the Stalin, but the Kaplan described the first moment how was happened with the Stalin in Warsaw. כן, אבל לא הבנתי את המילה שאמרת. שאמר the people before, the many people didn't know the Stalin from beginning. I mean, the Jewish also, there was propaganda, as the Yair said. טוב, יש אנשים שברחו לרוסיה, כמובן. כן. And after the time by time, everybody understood what is going. כן, טוב. כן, וגם את היטלר מאוד אהבו. כן, נכון. מאוד אהבו אותו. כן. אחרי הכאוס שהיה בגרמניה, מסוף מלחמת העולם הראשונה, היטלר עשה להם סדר במדינה. כן, נכון. בסיכום, לפני שאנחנו מסיימים, מאוד קל לנו, אחרי התקופות האלה, להסתכל אחורה ולהגיד מה שאנחנו אומרים. אבל מי שחי את התקופה, זה לא היה כל כך פשוט שהוא יוכל להבחין מה יותר טוב, להישאר ברוסיה או לעשות מאמצים לא אנושיים לצאת משם. זה לא כל כך קל לזוז ממקום שאתה גר בו במשך דורות. טוב, אני חושב שאנחנו נסיים כאן. מודה לכם מאוד, ועדיין לא הצלחנו לסיים את גראדה. אני מבטיח עוד פעם, והפעם אולי נקיים, אני לא אעשה שום הקדמות בפעם הבאה, וננסה לגמור בפעם הבאה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. להתראות, זה היה להתראות. טוב.